התחדשות, חדש ויבא, את הקורבנות של השנה הבאה, את הניסן שבא אחרי בעצם, אחרי עשר פרה אדומה, אחרי שאנחנו מתנקים, מתארים, היא מחיית העמלק מהמלחמות, אנחנו זוכים בעצם באמת ליחיד לך שאנחנו פועלים, אנחנו, תמחי זכר עמלק, אנחנו בעצם נדרשים לזה. אז הקדוש ברוך הוא בעצם עושה את הניסים שמעבר לטבע, כלומר כשאנחנו מגלים את הקדוש ברוך הוא בניסים שבטבע, בפורים, אז אנחנו זוכים בעצם לעשות, לזכות לניסן הבא. ומישהו שלח לי את ש... אנחנו יודעים שהצד השני מקבל גם, הוא רואה בדיוק אבל הפוך. כלומר, הרבה פעמים מה שהם רואים, על העץ אשר הכין לו, אנחנו לא מספיק מקורים לדעת מה עושים עם המן. אז מי יעזור לנו מה עושים עם המן? המן עצמו. כלומר, על העץ אשר הכין לו. אנחנו לא היינו חושבים על זה, אבל טוב שיש מישהו שחושב בשבילנו. אז הרבה פעמים מהצד השני רואה, ומישהו סיפר לי שיש תיאוריה שמופיעה באיזשהו ספר, העלמותה של ישראל ב-2022. על מה? העלמותה, של איזה בסם ג'רר, איזה אחד, ויש כתב גדול, צבי יחזקאלי, שהסתובב בבית לחם אתמול, וזה פרסם את זה ביום. ראית את הדבר הזה? מה הוא פרסם? הוא פרסם שהוא דיבר עם חבר בבית לחם, הוא אומר, כן, אנשים בו מעמידים שזה יהיה הרמדאן האחרון. אז קודם כל קיבלתם בסוף. וניסן עתידין לגאל. הם אומרים, הרמדאן זה הרמדאן האחרון שיש. עזרת השם. זה דבר יפה. קודם כל, הם בישרו להם, וגם זה בעזרת השם לא יגיע, כי אנחנו בכל יום שיבוא, לא דוחים את זה לעוד שבוע, חבל. אבל בכל אופן, ניסן עתידין לגאל. אז אומרים, כן, שהסגן יושב ראש הפלג הצפוני, זה נתן את זה בדרשה שלו לפני שבועיים, כלומר מבחינתם, היא עלמותה של, אז אנחנו יודעים מה הולך להיות להם, אנחנו שמחים, צריכים להיות בשמחה גדולה, באמונה ענקית. ויחד עם זה, לזכור, כי מפני הרע נאסף הצדיק, אנשי חסד נאספים, צריכים כאילו לדעת, אנחנו צריכים בעצם לא להתפלל, לדעת שאנחנו צריכים תפילות גדולות. ולדעת שמה שאני, כדי שאנחנו נזכה בבדות שגל משיח צדקנו יצא חוטר מגדל הישי הנצר משרשיו עברי ונחל הברוח השם, רוח ומבינה, רוח יצא וגבורה רוח דעת ויראת השם, ועריכו ביראת השם ושמד וצדיק דנים והוכיח ניקה ארץ ושבת פי, ורוח סדה וימית רשע כשנזכה לזה, אומר, אמר רבי חמה במסכת מעשר שני בירושלמי פרק A, ב' זאת אומרת בית המקדש עתיד להיבנות קודם לחוט בית דוד, שנאמר, דם עיניו תשתה חמר. ואומר המראה פנים, הפנים שם במקום, שעת נבנה הבית, עת נבנה בית, יבוא משיח. כלומר, אני רוצה לדעת מתי יבוא המשיח. עת, זה ראשי תיבות ענבים. עת נבנה, עין, נון, בית, יבוא משיח. כך אומר המראה פנים במקום. מפורש עם זה. נכון. שמשיח עולה לגבו של בית המקדש. נכון, יש אומר. הגיע הזמן גדולתם. ענבים. זהו, זה. זה הכי טוב. בירושלמי יש את המילים כאילו... עיניו ועין נון. לא סתם, בירושלמי אבל כתוב... גם עיניו תשתך. קודם למשיח בן דוד. זה מה שאמרתי, הוא אמר. זה מה שקראתי. זה מה שקראתי. גם אמרתי, מאיזה פסוק? גם עיניו תשתך. בני משה שם אומר שבעצם שזה יותר משובח, הוא אומר אחרי שאנחנו נבנה, אז עדיין היין משתבח, הוא גם מביא את האדם הבנייה, הנביא עירו, הסרגל, דיאטו, הוא אומר שקודם כל, התרגום של הירושלמי, זה הירושלמי, זה קודם כל שיסחרנו מסביב והבית, ואחרי זה יופיע בעצם המשיח, ממש ככה בסדר. זה במובא אצלנו באונקלוס, לא? כן, אני גם חושב שזה מופיע באונקלוס, בוא נראה. מה לגבי סוחרי לגפן עירו? הפסוק לפני. סורגה בלי אתונות, ואחרי זה קיבס בלי עשו כל... ואז כתוב... מה המילים? בואו נכתוב. אוסרי לגפן. אוסרי לגפן עירו. זה כן, אבל באונקלוס מה המילים? אז בוא תראה. שזה אתה פה. יחדישו. לא, חלק מהמילים, שאוכל לחפש אותם. תפתח את הפסוק. כן, תפתח את הפסוק אחרי האונקלוס. אנחנו נמצאים בימים מאוד מיוחדים, אנחנו צריכים פשוט להיות במודעות וגם בתפילות, יש גם דרך אגב הרבה מאוד אנשים ככה שהם מוסרים ככה שבעצם זה לא סתם רק מיתת הצדיקים. ישכר ישראל לקרטה, עמה יבנו נכלה. יפה. מעניין, אבל הוא ממשיך הלאה וחוזר אחורה. יאון צדיקה יסחור סחורה. נו. לעובדי אורייתא באולפה נעימה. תמשיך. יפה, אז התחילו עם ירושלים. תב לבושר, פשוטה מלאה מלאה, צבא זהורים. ואז מדברים על המשיח. צבא זהורים וצבעונים.
מה יהיה עם מלכי המשיחה, דעתיד? אז מלכי המשיח מופיע אחרי זה. למקום, זה בית יהודה. זה מה שבהתחלה יש קרטי. יסחל ישראל לקרטי, מסביב, עם העיר, אבל מסביב. ירושלים. מה יבוא נחלה? מסביב, 24. בהתחלה ירושלים, אחרי זה. סביב להיכל, סביב לבית מקדש. אוקיי, סחוס חולה. כן, כן, אנחנו פה מסביב. שר כוח, יפה. מה שלום הבחש, הסתובבנו. הרגבן טב לבושר. עשה חרצוי, מנחית ומסדר סדרי קרב הבעלי לבוי ומקטל ומלחין עם שולטני הון ולת מליך ושולטן דיקום קדמוי ומסמק. וסמק תבריה מאדם כתילאון ובשם הגין באדמה מדמה לעצום דיינשם. נשמח צדיק יחזם פעמיו יחז אדם הרשע. צריך זה בעצם השמחה הזאת שקודם כל אנחנו עושים מה שאנחנו לעשות, הסיבובים. אחרי זה בוא המשה וישלים. אז הוא אומר, אז פני המשה אומר, אנחנו נבנה את הבית. כן, נבנה ואז. ואחר כך יבוא בן דוד. אז גם כשאומרים שהמשיח יבנה, זה כוונה שבעצם, כמו שאנחנו תמיד אומרים, שאין המצווה קרויה על השם גומרה. זהו, אז אנחנו נקרא את זה על השמו, אנחנו לא ניפגע שזה ישם על השם גומרה, הוא יוסיף איזשהו משהו קטן שם למעלה, וזה המשיח שבנה, אנחנו לא נגיד אחרת, אנחנו לא ניפגע. אני חושב שאליעזר אומר תמיד, השם גומרה, מי שיבנה, השם יגמור, אליעזר גומר עליי, השם יגמור בעדי. הרמב"ם, הוא אומר מי שיבנה, אז בידוע שהוא משהו כאילו והכל יצליח. נכון, נכון, אז הוא בעצם, בסדר, אבל זה לא יכול, גם משיח יכול להיות הרבה אנשים ביחד, דור או דורו של משיח. זה מה שיבנה, בסדר, שם דוד לא. זה מישהו. זה אחד, בדיוק, כן. אנחנו נראים על משיח בן דוד. אז הוא משלים. אני רציתי פשוט לשתף אתכם, היום אני צריך להגיד כמה דברי תורה, אבל זה חשוב גם לעורר את כולנו. אז אולי, בת כמה הייתה הבת של הרב לאה, הבת של הרב עוזי, שנפטרה עכשיו? פחות מ-30. פחות מ-30. תקשיבו טוב, אני צריך לדבר, אני ממש מתרגש. צריך להגיע לאיזשהו אחזות, מאחז יותר נכון, שנקרא שדה אפרים. אישה שפחות מגיל 30 נפטרה, והיא ובעלה הקימו מאחזים בכל מיני מקומות קשים, היו מורידים אותם. כל שנה. מקימים את זה שלום. מקימים, מתקדמים לנקודה הבאה. מקימים, מתקדמים לנקודה הבאה. היא עשה 6 כאלה. עכשיו, שהוא אישה צעירה, נפטרה בת 29 או משהו כזה, עם כמה, 5 ילדים, משהו כזה. 5 ילדים. 5 ילדים. היא אומרת לבנות את כל התשתית של המקום, כלומר, איפה ששמים את המים, ועדר צאן, ולבנות בית, לבנות בית. אז היא גומרת, ואז היא אומרת לבעלה, טוב, בוא נעבור להקים מקום אחר. אז אנשים שנמצאים מסביבה אומרים, רק שני, אבל בוא תישארו איתנו, הקמתם את כל זה, נשארו כאן. היא אמרה, לא באנו להישאר. לא באנו להישאר. זה הבנה של החיים. לא באנו לעולם הזה להישאר. לא באתי, אני באתי לא בשביל להישאר, לבנות לעצמי בית. אני באתי ליישב את ארץ ישראל. עכשיו תקשיבו טוב, יש פירוש של המאור בשמש שמספר בצורה של לימוד זכות על ראובן, גד, חצי שבט המנשה, שכביכול משה טעה בהם. הם באים ואומרים, נעשה גדרות צור, נבנה לרצון לצוננו, ואז משה אומר, רק שנייה, מה, אחריכם ישבו פה ואתם יריחו אילך ואתם תשבו פה? לא. אז אומרים, לא, אנחנו נחלץ חושים. זה לא, זה מין תירוץ כזה, שברגע האחרון פתאום עולים לרעיון כדי ליישב את דעתו של משה. זה משהו שזה לא, זה היה בשליפה. אנחנו נהיה יחד איתכם. אנחנו ראשונים, חשבו על זה מראש. אומר אמרו בשמש, הם רצו דווקא את נחלת אוג וסיחון, כי כשנלחמו על המקומות האלה, לא התכוונו ליישב אותם. זה נכון? כשבאנו נלחמנו, זה לא הייתה הכוונה ליישב אותם. זה היה נשמע, להילחם. אנחנו נהיה החלוצים, אנחנו נלחם לא כדי להתיישב בארץ ישראל, אנחנו לא נזכה לגור שם, אנחנו באים כדי רק לסלק את הסובבים ששנת הקוצה, את כל שבעת העממים, שבעת המידות, אנחנו באים לסלק אותם כדי להשאיר את השכינה, אבל תדעו לכם, אנחנו לא רוצים להגיע בזה, אנחנו לא רוצים להרוויח, אנחנו לא באנו כדי להישאר, אנחנו באנו כדי לעשות את מסירות נפש על ארץ ישראל, אנחנו לא רק להשתתף, אנחנו נהיה ראשונים, כלומר אחרי זה כולכם תבואו, אנחנו הלוחמים הראשונים, לא כדי לגור. כך אומר המאור בשמש. היו בדרגה מאוד גבוהה שלא תפסו אותה. אז אמרו, אנחנו נבוא לגור איפה שאנחנו כבשנו, לא התכוונו לגור. כי זה נקי. זה על שם שמיים, כשכבשנו את סיחון ואת אוג, שם אנחנו נגור. אבל אחרי 14 שנה, אחרי 7 שנים של כיבוש, אחרי 7 שנים של הנחלה, שאנחנו בעצם, כל ישראל מתיישב בנחלתו, רק אחרי זה אנחנו נשוב לביתנו. זאת אומרת, מסירות נפש, לא באנו להישאר. זאת אומרת, אנשים כאן,
אנחנו באים כדי תשרה השכינה, סירות נפש. ומפני הרע נאסף הצדיק, אנחנו יודעים שהצדיקים האלה בעצם, או כמו שאומר בשני הפירושים של הגמרא, או מפני הרע כדי שהרעה לא תבוא, ובזה אנחנו באמת מתעוררים, או כדי שהם לא יראו את הרעה, אז לוקחים את הצדיקים לפני הזמן. אבל אנחנו הולכים לפירוש הראשון, יותר קל לנו איתו. אבל זה גם וגם, שלא לא תבוא הרעה, הם באו כדי בעצם, אותם צדיקים, אנחנו כמו שאת ינדה באביו, באמת להבין שגדולים ממני וממך, להבין החלטות הנפש, המסירות נפש, אני לא נכנס עכשיו לכל הסיבות וכו' וכו', אבל לדעת שיש צדיקים שפשוט לא נמצאים איתנו בשבילנו, ואנחנו צריכים ללמוד מהם, לעשות את הדברים נקי, ממש גם לא בשבילנו. לעשות אותם בשבילו, זה משהו באהבה, שנזכה לזה. זה הכל ברור.